כמו שאני עומד כאן ומדבר איתכם, עומד ניסים בחר ומדבר עם השחקנים שלו. הוא לא יודע מה אני אומר לכם, הוא משער, ואני לא יודע מה הוא אומר להם, אני גם כן רק משער. אנחנו מכירים את ההרכב של מכבי תל אביב פחות או יותר. אנחנו יודעים שלמרות זה ששווייצר לא נרשם בעיתון כשחקן הרכב ראשון, אבל הוא משחק. בשלב ראשון, מה שברור לי הוא שגבי רונדון ייקח אישית את גיורא שפיגל. מה שברור לי שגדעון ייקח את... אם ישחק קצב, את קצב, אם הוא לא ישחק, את ירון עוז. אלברט נשאר לו את נימני שבדרך כלל הוא משחק מאחורנית או הוא מתחלף עם ירון עוז. ויוסי זנה, אתה משחק טוב ברגע שהראש שלך יהיה פתוח ותשמע מה אני אומר לך. אם משחק בני טבק, זה האיש שלך, הוא שחקן מהיר מאוד, אתה צריך לעמוד קרוב מאוד אליו ואתה צריך לא לתת לו לשחק כדורגל. אנחנו לא באנו לתל אביב בשביל שכל אחד יהיה דבוק לאיש שלו ולא יעניין אותו המשחק. אנחנו הולכים, כפי שאמרת לכם בתחילת דבריי, ועם זה אני רוצה לסיים, אנחנו הולכים היום לנצח את המשחק.